סופגניות אפויות בתנור עם מילית של ריבה או שוקולד, סופגניות שהן פרווה או צמחוניות, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין סופגניה יותר בריאה וטעימה. נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, לבצק שלנו אני לוקחת קערה של מיקסר, מי שרוצה ידני שיעשה ידני, אין בעיה. קמח לבן אני לוקחת כחצי קילו, זה חצי שקית של קמח רגיל, ניפיתי אותו, ניפיתי את הקמח. עכשיו אני מוסיפה מלח, חצי כפית של מלח, לשים אותו בצד. עוד אני מוסיפה שמרים יבשים, ככף אחת זה בערך 10 גרם, לשים אותו גם בצד, לא בכיוון של המלח, ולחסות. עכשיו אני גם אוסיף 2 ביצים. וניל או וניל אמיתי אם יש לכם, איזה פקק, ככה על הביצים. עכשיו מכיוון שזה פרווה אז אני מוסיפה שמן קנולה, מי שלא רוצה שיוסיף, רוצה חלבי, אז חמאה מומסת. כף, 2, 3, 3 כפות של שמן קנולה. סוכר, 3/4 כוס כזאת חד פעמית, זה יוצא לי 80 גרם של סוכר. לשים כאן על הביצים, ואני מוסיפה עוד כחצי גרידה של לימון, רק הציפוי הירוק בלי הלבן, לא לגרד כי אחרת זה יהפוך לכם את זה למר. ועכשיו אני מתחילה להרבל, ואם יש צורך בתוספת של מים פושרים, לא חמים, פושרים, חמימים מעט, אז אני אוסיף תוך כדי. אני מוסיפה מים. אני רוצה בצק רך ונוח, שמרים זה בערך 10 גרם, אם אתם שמים ככה שמרית אז תשימו לחצי קילו איזה 20 גרם של שמרים, אפילו 15, ביום קר 20. אני בודק את הבצק, בצק רך ונעים, אבל אנחנו לא סיימנו, הוא טיפה דביק. אנחנו נותנים לזה ככה סיבוב של בין 8 ל-10 דקות על מהירות בינונית, ככה הבצק יתגבש ויהיה אחיד, כדור יפה. אז להמשיך ככה משהו כ-8 עד 10 דקות, זה מה שתורם לאווריריות של הבצק. לאחר כ-10 דקות אני קצת עוזרת לבצק, ככה יש לי כדור יפה. הבצק ככה חלק ויפה וזהו, ואנחנו עכשיו מטפיחים אותו. תשימו את זה אם אתם רוצים לזרז עניינים במקום חם, אפשר גם בתנור,
על חום נמוך של פחות מ-40 מעלות אם יש לכם, או מי שיש לו סבלנות שימתין כך. טיפה קמח מלמעלה או שמן, ואנחנו מכסים בניילון נצמד ומחכים שהבצק יתפח לנו. אז לזירוז עניינים אפשר גם לשים קערה עם מים חמים בתוך תנור שהוא מחובה, והעדים יעשו את העבודה. כל אחד שיחליט מה מתאים לו. לאחר מנוחה אני שמתי את זה בתנור, ככה על חום נמוך מאוד. הבצק כבר תפח כמו שאתם רואים. תראו איזה יופי. רך. עכשיו מורידים את האוויר על ידי סיבוב קטן במלוש. תראו שהבצק נאסף לכם. אני אעזור לו ככה להפוך לגוש אחד. זהו, עכשיו אני אתן לו סיבוב קטן. זהו, ושוב פעם זה מתאחד. אני פשוט עוטפת עם ניילון נצמד ואני אתן לו עוד פעם תפיחה שהבצק יכפיל את נפחו, ואחר כך אפשר לעבוד איתו. אנחנו רוצים סופגניות יותר אוויריות. אפשר שוב פעם לפזר קמח לפני שמכסים, מי שרוצה, אבל בגלל שזה חצי קילו, הבצק לא מגיע מעל הקערה של הבצק, של המיקסר. אפשר להכפיל כמויות למי שרוצה להכין לקילו, אז בהתאם תהיו ערוכים עם הכמויות. אז זה הבצק לתפיחה שנייה. אז ככה, הבצק שלי כבר תפח יפה. צריך שולחן עבודה או קרש עבודה. קצת של קמח אני מפזרת. ואני מורידה את הבצק על שולחן העבודה. זו הייתה הטפחה שנייה. לא ראית הכל. עכשיו, זה הבצק. אני צריך קצת קמח שלא ידבק לנו. ואתם מחלקים ככה למשהו כמו כדור טניס, כאלה חלקים. בערך. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט רוצה להכין מזה סופגניה, אבל אני ממלאה אותה כבר מראש. אז יש לי כאן איזה ריבה, מה שאתם רוצים. אפשר גם שוקולד במריחה, שהריבה תהיה יציבה. אפשר גם לעשות למלא לאחר שהסופגניה כבר מוכנה, לא חייבים מראש. תחליטו מה שאתם רוצים. ואני אסגור עכשיו מעל. שמתי איזה כפית. נסגור היטב שהריבה לא תצוץ לנו החוצה. ועכשיו מה שאני צריכה לעשות זה לגלגל בצורה כזו עם
כף היד, ככה לסופגניה עגולה. אז בזהירות, כדי שהסופגניה לא תפרוץ החוצה. אז ככה אני אמשיך. אתם יכולים גם שוקולד פרווה, יש שוקולד פרווה שהוא מתאים, ממרח, אפשר ממרח חלווה, מה שאתם מחליטים, ממרח בוטנים, ריבת חלב, ולגלגל. אם הקמח מחליק לכם את הסופגניה, אז פשוט להוציא את הקמח ולגלגל. זהו, אז ככה אנחנו מכינים את כל הסופגניות שלנו, ואחר כך אנחנו נמשיך. עכשיו אני לוקחת תבנית אפייה עם נייר אפייה, כך, קצת שמן קנולה, מי שלא רוצה יכול עם שמן עם חמאה או שמן חמניות, חמאה מי שרוצה חלבי זה מעולה, ומשהו כמו כף. אני מורחת את הנייר היטב, ואני מניחה כך במרחק. זה עוד תופח, אז לשמור מרחק. עכשיו מה שאני עושה, אני מורחת או בחמאה נמסה או פשוט מהשמן שלי, שמן קנולה. מי ששומר פרווה אז זה שמן קנולה, ככה תוכלו לאכול בכיף בארוחה בשרית. ואני מברישה את הסופגניה ככה עם קצת שמן. זהו, עכשיו לחמם תנור על חום נמוך, 30 מעלות, אנחנו רוצים להטפיח. מי שמפחד שיטפיח בחוץ, ככה יחסה ויטפיח עד שהסופגניה ככה עולה, מכפילה את נפחה. ולאחר שזה יטפח, אנחנו עופים. אז לסיים ולהטפיח. זה תפח לנו ככה יפה. לחמם תנור ל-180-190 מעלות, אנחנו עופים את זה משהו כמו רבע שעה, 17 דקות, עד שזה ככה אפוי יפה. באמצע אפשר להוציא ולהבריש שוב קצת בשמן, מי שרוצה, או עכשיו אפשר גם כן עוד הפעם, ככה שזה ידמה את הטעם של המתוגן. אז זה ייכנס עכשיו לתנור. זה לאחר כ-14 דקות. אני טיפה מברישה עם עוד פעם שמן למי ששואל. אני אכניס את זה לעוד איזה דקה שתיים, זה יהיה לי משהו כמו 15-16 דקות של אפייה. עכשיו כמו שאמרתי, מי שרוצה חלבי, יהיה לכם טעים עם חמאה מומסת להבריש, אז תחליטו אתם מה שאתם טוב לכם. זהו, זה נכנס לתנור לעוד כמה דקות, משהו כמו 2 דקות. תראו איזה יופי, גם למטה אפוי. הסופגניות שלנו יצאו מהתנור, אני לוקחת אבקת סוכר ואני מפדרת ככה בכיף. הן חמות וטעימות, וכן לוקחים את הריבה ואפשר לקשט כך מלמעלה מין עיגול של ריבה, ויש לנו סופגניות טעימות, חמות ומעולות. נסו ותהנו בתיאבון.
סופגניות אפויות בתנור עם מילית של ריבה או שוקולד, סופגניות שהן פרווה או צמחוניות, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין סופגניה יותר בריאה וטעימה. נסו ותהנו בתיאבון.